למאבק ותובעים מהממסד תשובות ברורות בפרשת הגזזת. אולי יכול להיות שזה כלל עולמי, הטיפול אז בגזזת היה טיפול לקוי, זה לא היה טיפול לקוי. בנוסף לזה שגם לקחו אנשים שלא היה להם גזזת ועשו להם את הטיפול הזה הלקוי, בנוסף לזה. כי יש אנשים, ואני גם אחת ביניהם שלא היה לי כלום בראש. יש לי בת שהיא עם סיפי, עם שיתוק בפלג הימני, ויש לי שני ילדים שהם היום בני 24-20 עם אנדרוצפלוס, זה מים בחדרים במוח. האם זה ייתכן דבר כזה ששלושה ילדים עם בעיה מוחית? אני לא מקבלת את זה. כך איך הייתי? בבקשה, איך עשו לי? ניסיון, עשו ניסיון לאנשים פשוט, לא ידעו מה. חושפים, אין מה להתבייש, אסור להתבייש. אין מה להתבייש. הם לא התביישו מה שעשו לנו? לא, אלא. הם לא התביישו. אף אחד לא התבייש, הם עשו לנו עוול, עוול. פשוט שזה ישראלים, אם זה היה הגרמנים או הצרפתים, היו תופסים אותם. תקעו לנו מספרים, המספר היה עגול. אם זה, כאשר המספר של 10,024, אני זוכר עד היום הזה. אני רוצה להראות את התמונה שהייתי צעירה, וזה כמובן עם פאה. ועכשיו אני לא מתביישת, רוצה לעלות, ללכת עד הסוף, בגלל שהדבר הזה עשה לי נזק בחיים שלי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את הראש. יש לנו מהמשפחה 69 אנשים שמתו מסרטן כתוצאה מהקרנות. ואחד ממהם זה בעלה של אחותי לא מזמן גם מסרטן. אנחנו לא, אנחנו 14 אחים שעברנו אותה. ושתיים הלכו שמה. שתיים מתו. שמה שם, שעד היום אנחנו לא יודעים איפה הם קבורים. אנא תראה על התמימים. הם אינם יודעים מדוע. תראה על התמימים אמנם יודעים מדוע האדם מחלל את סלמו. אסור לנו לכעוס על העבר, כי זה לא ייתן כלום. ואף מדינה לא פיצתה את אזרחיה על טיפול שהתברר שהוא טעות, והוא לפעמים גבל. בפשע. עד אמן. לא נקבל כלום אם אנחנו לא נלחם. אז בסדר, יש לי את הפשע. אני חושב שגם ההכרה שהמדינה הכירה ולא עשה מספיק אולי בעניין של גודל הפיצוי או רשימת המחלות, אבל עשה צעד מאוד גדול בזה שהכירה בזכות. הזכות היא פריצה לתוך המרווח
מגיע להם. אבל אני אראה לך משהו בסוגריים. יום אחד שאלו אותי מה בעצם עשית במשך 40 שנה שאתה רופא. אני אמרתי שאני הבאתי את הנושא של הגזזת לידיעה ציבורית. עשיתי את זה בשביל ישראל. ואז אחד מראשי מערכת הבריאות אמר לי, היה הרבה יותר טוב מדינת ישראל אם לא היית בריא. כי הדבר הזה עלה בינתיים מדינת ישראל, אני חושב, 150-200 אלף שקל. זה מה שמעניין אתם הכסף, לא אנשים? מעניין אתם הכסף, לא אנשים? סליחה, ישבתי ולא קיבלתי תשובה. מי לא עשו את הכסף, יש לי דבר. זה יחוד וזה לפעול. אחר פיזור הכנס, התברר כי פרופסור מודן החזיק מזה 30 שנה קובץ המכיל אלפי תיקים רפואיים של ילדי הגזזת. המידע הרפואי המצוי בתיקים אלה, לו היה נמסר בזמנו, היה מביא לגילוי מוקדם של הגידולים הסרטניים אצל קורבנות ההקרנה, ובכך להציל את חייהם. פרופסור מודן סרב לבקשתנו להתראיין בנושא. גם פניות לאלי שחר, מרכז נושא הגזזת, ולדוקטור בועז לב, מנכ"ל משרד הבריאות, נענו בשלילה. שבוע לאחר פרסום דבר המעילה, לוקה פרופסור מודן בליבו ונפטר בלוקחו עמו את סודותיו. עד היום מוקרני הגזזת אינם זוכים לקבל לידיהם את תיקיהם הרפואיים האישיים המצויים בקובץ מודן. הרשימה הזאת בעצם מכילה את התיקים עצמם, והיא אומרת בדיוק לגבי כל אחד על ידי מי הוא טופל, באיזו תקופה, מה הטיפול שניתן לו, וגם מידת הקרנות שניתנו לו. אני לא ראיתי את קובץ מודן אחד לאחד בחיים שלי, אני לא ראיתי איך שזה מורכב, לא ראיתי איך שזה בנוי. קובץ מודן, הקובץ המחקרי. הקובץ המחקרי נמצא בידינו כחוקרים ובמרכז לגזזת. ביקשתי לראות את התיק הרפואי. אני רוצה לדעת מי שלח אותי לאותו מחנה, מי החליט על הטיפול, מי חתום על הטופס הזה. אני רוצה לדעת מה מידת הקרינה שקיבלתי, אני רוצה לדעת את כל הטיפול. פרטים שמזמן לדעתי עבדו ואינם קיימים עוד. גם התיקים הרפואיים שאותם הצליח לאסוף פרופסור מודן הם לא כל התיקים הרפואיים של מה שבוצע. זאת אומרת, הקרנות בוצעו בכל מיני מרכזים, ואפילו בזמנו ב-65 כשהוא הלך לחפש את התיקים, לא כל התיקים נמצאו. כבר אז לא כל התיקים נמצאו, אני משערת שבגלל בלגן רגיל שיש במוסדות רפואה. אבל אותם התיקים שכן נותרו? אני לא יודעת. קובץ מודן אז עכשיו, נסים לפי זה לראות אם אדם קיבל הקרנה או לא. אני מתאר, אני לא יודע מה שהוא עשה, אני לא יודע מה שקורה שם, ולכן אני, זה חלק מהדברים שאני בזה סירבתי בכלל בהתחלה, בכלל לשתף ברעיון הזה. במשך כל התקופה הזאת, פרופסור מודן לא מצא לנכון לידע את אותם מוקרני הגזזת, כי הם נמצאים ברשימה השחורה. גם צמרת משרד הבריאות הייתה שותפה לקשר השתיקה, ולא טרחה להזהיר את המוקרנים כי הם חיים על זמן שאול. האם שתיקתם לא הפכה אותם לאחראים עקיפים במותם של אלפי ילדי הגזזת? כשאנחנו מדברים על מחלות סרטניות אנחנו מעדיפים, ועל גידולים, אנחנו מעדיפים לגלות אותם כמה שיותר מוקדם. הבדיקה הזאת יכולה בעצם לקבוע את הגורל של אותו אדם. המאמר הראשון של פרופסור מודן בנושא הזה התפרסם ב-1974 בלנסט, שהוא עיתון מדעי, אחד המכובדים שישנם. מוקרני הגזזת קוראים את הלנסט? בוודאי שלא. אז לא ידעו אותו. זה שאלות שאני לא יכולה לענות לך עליהן שוב. יש לי תחושה שיש עוד הרבה דברים שעדיין לא התגלו, ומבחינתי זאת תהיה פתיחה של תיבת פנדורה. אולי מדינת ישראל לא הייתה מעוניינת בתביעות משפטיות? ייתכן מאוד שאז יתברר לנו דבר אחד מאוד מעניין, שקובץ מודן זאת החלק הקטן ביותר של כל העניין הזה. אולי זה הרבה יותר גדול. בשנות ה-50, שנות הטיפול בגזזת של ילדי העולים, הנהיג בן גוריון בארץ משטר צנע. הוא ובשעה שהוקצבו הלחם והמרגרינה במשורה, מוציאה ממשלת ישראל הון עתק להדברת הגזזת. זה עלה בערך...